מה קורה אח שלי? יש מצב אתה מביא לשחטה יו מזר פאקר? או בלה, או, זה היה טוב אח שלי. וואלה, זה עומד להתחיל, אה? מה קורה ברטן? תביא כמה סיגריות, יש לנו קופה לסגור, תספור כמות של יריות. תוציא מחסניות, תוסיף לי קצת ירוק במקום לשרוק. תתחיל לחשוב כמו בן אדם כדי לצאת משם. נשאיר כמה דולרים טיפ, אבל הכל יהיה נקי, שרוף כמו עוף בגריל. אנחנו עוד בגיל לשדוד חנות של תכשיטים. כולם רוסים מגולחים אבל נשארים יהודים שטיפ טיפה שינו כללים, עברו על החוקים. בחרו בדרך קצת שונה, תשלח יונה, עוקבים בטלפון, סוכנים של משטרה. תכין מעטפה לסגור כמה תיקים של חבורה, שולטים בתחבורה. ראית בחורה תקנה אותה, ואם המילפית שלך בחובות אצלי, תתחיל לחשוב אחרת, היא תצטרך להחזיר ולשלם לנו מיסים, לא חינוכים, אבל יהיה לה מעניין, אנחנו מבטיחים. כי אני זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, כל השרמוטות שלי צועקות זין רוסי. כי אני זין רוסי, אני זין רוסי, אני זין, אני זין, אני זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין, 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 זין רוסי. בלять, הבאת לי שרמוטה מכוערת, תעוף מפה, תסגור את הדלת לפני שאפרק לך את הלסת, אשבור לך כמה צלעות, תחזור הביתה מדמם ומקושט בצלקות. עוד פעם אתה, הנה זה בא, תתכונן לבוקס וביתה, צילום והקלטה שלך בתחנה, סונים על שינים, אז הנה בנקמה, הנה הרגע האחרון, אין אתה בלברוח כי זה לא יעזור, תקרא לעזרה, אף אחד לא יבוא, תתחנן אבל אותנו זה לא יעצור. המאפיה שומרת עליי 24/7, עוד מעט פותחים סניף חדש בבאר שבע, אני מעונן עם שמן ואתה עם נקשבע, מפרקים את אחותך כמו שפירקו את בת שבע, תביא לנו כסף עד 4:15, אל תאומה בה, יש לך עסק עם מולטי אומגה. רימונים בארגזים, רובים במחסנים, סכינים בכיסים, כי ככה מטפלים במלשינים. עכשיו אתה מבין שאיתי לא מתעסקים, לא סתם בשכונה כולם בורחים מהמאפיה של רוסים. זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, כל השרמוטות שלי צועקות זין רוסי. כי אני זין רוסי, אני זין רוסי, אני זין, אני זין, אני זין רוסי, זין רוסי, זין רוסי, זין, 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 זין רוסי. וואלה, זה היה טוב. מתחיל לשחרר קצת, אה? פו,